מים. אתם יודעים מה זה מים? בלי מים היינו יכולים לחיות. מים, פשוט לא עולה כסף. מים. עולה אצלכם. אוויר, אוויר. עולה אצלכם אוויר? עולה אוויר. איפה עולה אוויר? עכשיו אתה משלם על האוויר? אוויר. הקדוש ברוך הוא סידר אוויר בכל מקום. כל מקום שאתה הולך יש אוויר. תארו לכם שהיה כיס אוויר. והיית הולך ו... אין אוויר. אין אוויר. היה בלון של אוויר, חסר. מה היית עושה? הקדוש ברוך הוא לא עשה לנו כיסא אוויר. למעלה, כן, לפעמים המטוס טס, יורד. אבל פה למטה סידר הקדוש ברוך הוא שיש אוויר. בחינם, בחינם. אתה מודה לו על זה? יש אנשים מחוברים לחמצן, אם לא תיתן לו חמצן, הלך הבן אדם. ואנחנו חופשי חופשי, שחטה אחרי שחטה. בלי לשלם. בלי לשלם. בעוד עושים... איזה אוויר. טוב, תשלם משהו, תגיד ברכה. תגיד ברכה, זה הכל, תגיד ברכה אחת. גם לא. איזה תמע. לוקח? לא משלם. כל מה שמבקש מאיתנו הקדוש ברוך הוא זה רק לטובתנו. אומר, בואו תעשו קצת מצוות שאני נותן לכם. הרי אין תרי"ג מצוות לכל יהודי. יש מצוות, יותר מ-300 מצוות שהן רק לבית המקדש. יש מצוות לכהנים, יש מצוות ללוויים, יש מצוות לנשים, יש מצוות לגברים, יש למעסיקים, יש לסחירים. אין הרבה מצוות שאדם חייב. אז מה בעיה לעשות את קצת מצוות? וכמה יש לך לחיות בכלל? לא הרבה. 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, עד גיל 13 אתה פטור. 8 שעות אתה ישן כל יום. 8 שעות הישן, אתם יודעים מה זה 8 שעות הישן? מתוך 70 שנה, 24 שנים אתה חורב. 20, נתנו לך חיים, הולך לישון. 24 שנה הולך לישון. 8 שעות עובד. שעתיים בהייווי. מה נשאר לך לחיות? מה נשאר לך כבר לעשות? שעתיים אתה אוכל? מה נשאר חיים בכלל? אז אומרים לך, בוא, תאסוף מצוות, תאסוף, תאסוף, כמה שתאסוף, ככה יישאר לך לחיי העולם הבא. מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. כל השבוע הכנת, קנית עוד קצת ועוד קצת, עוד קצת, על שולחן שבת שלך, כל מה שהכנת יהיה, תוכל לשים. מה שלא הכנת לא יהיה על שולחן שבת. מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. מי שלא טרח, יאכל אותה בשבת. אם אדם הכין מפה לעולם הבא, אשריו.